רגע, הקלטה. Let's go, baby. אתה בדיוק מול הפנים. יש מכוניות קדימה. let's go, babe. לא עצור אני בפרות, תעצור דקה. אני עצור במפרץ. נעבור לבין הרגליים? לא. בוא ננסה, אני הולך להביא את הרחפן אם הוא נתקע. לא, שהיא לא תיבהל, אחי. לא, אני בנים קורא לזה. לא, הכל טוב, אני חוזר. איזה מפרץ? אתה פשוט המשכת ישר, נכון? כן. אני עומד בשום. אין לי בטריה, אין בעיה לך שלום. מה, לעצור? כן, בכניסה לטורבינה? אין כניסה לטורבינה, ישר. אתה בכניסה, אבל תעצור דקה. כן. לא על האוטו. לא על האוטו. שמע, כן. לא ככה.